קח טיפ קטן לחיים ילד. אף פעם אל תסמוך על אף אחד עד הסוף. אף פעם. תירס, זה מה שבאת לי. זה מה יש. תיאבון. תודה. אז תגיד, מה... מה אתה יודע על הפרחים, הרעל? למה זה כל כך מעניין אותך? חשבתי שאתה רוצה רק את הכסף. ברור שאני רוצה את הכסף. ו... אתה מכיר את האנשים האלה, זה חשוב לחקירה שלנו. חשוב לחקירה שלנו. יאללה, תאמין לי, אתם כאלה ילדים. אתם בטוחים שאתם יכולים להציל את העולם כמו זה... סופרמנים. אל תדאג, זה תכף יעבור לך. אז מה עם הכסף באמת? אה? אמרת, הבאתי לך אוכל, הבאתי לך תחבושות, אמרת שאני מקבל את החלק שלי. אל תדאג. ברגע שאני יודע שהכסף במקום בטוח, אתה תקבל אותו. מאיפה אתה יודע שהכסף במקום בטוח? יש לך שותף? אליו אתה התכוונת כשאמרת... הלו! אני לא אוהב ששואלים אותי שאלות כשאני אוכל. זה דופק לי את התיאבון, אוקיי? אז שקט. אתה מה אתה מסתכל עליי כאילו אני קוף? אין לך מה לעשות? איזו חברה שאתה צריך להרשים אותה. לא, אבל זה בדרך. מה בדרך? הזמנת בדואר. לא. אתה הדרך. אתה תשיג לי אותה. תודה על העדכון. רק חבל שאני לא ממש מתכוון לעזור לך בזה. זה בסדר, זה יקרה גם בלי שתעזור לי.